שלום לנחשון צוק, ממלא מקום ראש עיריית חיפה. שלום רב, תודה שהזמנתם. בכיף. מה מצב העיר? טוב. מה מצב המועמדת שאתה תומך בראש העיר? אני פחות מודאג עכשיו מה שהייתי בתאריך הזה בתור מנהל הקמפיין שלה לפני 5 שנים. למה? תסביר. כי ריבוי המועמדים מראה שיש פה, זה אחד ההישגים הגדולים, אני חושב, שלנו, אבל יותר שלנו, זה שבירת תקרת הזכוכית. שכל אחד יכול להתמודד? שכל אחד יכול להתמודד. זאת אומרת, היום אנחנו בעצם במצב דמוקרטי אמיתי, אתה לא צריך להיות סוג מסוים של אוכלוסייה, שייך לסקטור מסוים, שייך לג'נדר מסוים, ושייך לאזור מסוים בעיר, ושייך לכך וכך כסף יש לך בקופה. זה דרך אחת להסתכל על זה, דרך אחרת, יש ראש עיר שנכשלה, וכל אחד שיחליף אותה יהיה יותר טוב. תראה, גם היו די הרבה מועמדים מול המועמד הקודם שנכשל, כן? אוקיי, זה רק מחזק את התזה שלי. היו, אבל לא היו במספר הזה. למה לא היו במספר הזה? כי היה נהוג לחשוב שרק אנשים מסקטור מסוים יכולים להיות ראש עיר. תכף נדבר על הנושא של שמו הזמנו אותך, אבל אתה גם מנהל את הקמפיין הצהוב עבור ראש העירייה, זאת אומרת, את הקמפיין של הבחירות בא כמועמדת לרשות העיר, כידוע מצביעים בשני פתקים, צהוב ולבן. אני לא מנהל את הקמפיין, כי אני רץ ברשימה מתחרה, אז אני לא יכול לנהל את הקמפיין, אבל אני כמובן, כמי שניהל את הקמפיין שהיה ב-2013 ו-2018, אני כמובן נותן לה את הפרספקטיבות שלי ואת האסטרטגיות ברמות על, אבל העסק הוא כל כך מבוזר שהיא מחר דורסת טיפה אוטובוס, הכל טוב. חס ושלום. לא, אתה יודע מה, יפיפייה נרדמת. אני נרדם ואני מתעורר באחד בנובמבר. זה בסדר. אוקיי, הרשימה שלי אולי תיפגע, אבל הרשימה שלנו, אם כולם יעשו דליברי כמו שצריך. תגיד, אתה באמת מאמין שיש לה... העסק ממש מבוזר והסיכוי הוא טוב. אתה באמת מאמין שיש לה סיכוי להיות ראש העיר? לא הייתי מבזבז זמנך אם הייתי חושב אחרת. אוקיי. ולא את זמני. על סמך מה אנחנו מבססים את התזה הזאת? תראה, סקרים בחיפה, בוא נדבר טיפה על סקרים בחיפה. סקרים בחיפה מחלקים נורא נורא יפה, לוקחים 500 או 450 או כמה, או 1,000 אפילו. מחלקים את זה יפה בין 5 השכונות של העיר, 5 הערים שיש פה, שזה נווה שאנן. אתה מדבר על המתודה של הסוקרים. כן, כן. כרמל, הדר עיר ושכונות החוף. ובכל תת שכונה כזו זה מחולק יפה בין דתיים, חילונים, ערבים, יהודים, אתיופים, יוצאי ברית המועצות, זה מחולק לתפארת מבחינת הסטטיסטית. מה שלא מחולק זה שיש לך אזורי הצבעה כמו קריית נווה דוד שמצביעה 22%, והכרמל 60%. והם עושים חתך לפי 35% הכל. התמונה מעוותת ברמות מטורפות. של להשיג סקר אמיתי, אז במקום סקר שעולה 10,000 או 15,000 שקל, היית צריך לעשות 5 סקרים כאלה, זאת אומרת 75,000-80,000 שקל, אף אחד לא עושה סקר, ואם אתה רוצה סקר אמיתי, זה הסקר. אני נהנה מאוד כבר בקדנציה שכבר... לא לעשות סקרים, לא? לא, אני נהנה מאוד מזה שכולם עושים את הסקרים האלה, עובדים על עצמם בעיניים, והתוצאות לא דומות, כי אם הסתכלת 4 חודשים לפני הבחירות הקודמות, עינת הייתה מינוס 20%, וביום הבחירות הייתה 18+, זאת אומרת, זה כמעט 40% הפרש. למה זה נובע? לא בגלל שהציבור שינה את דעתו, זה נובע בגלל שהמתודה, ובדקנו זה עם פרופסורים לסטטיסטיקה. אוקיי, יש פה בעיה מתודולוגית קשה, אני כמנהל קמפיין שלי ושעבר של עינת, נהנה מזה. כן. אוקיי, למה? כי אנחנו, הצורת הסתכלות צריכה להיות אחרת. אני לא אספר את הסודות המקצועיים, איך אתה כן יודע מה קורה בציבור, אבל זה לא סקרים. תגיד, עינת... בוא נדבר טיפה על התוכנית. כן, בטח, בטח. רק שאלה האחרונה, עינת הייתה פה לפני כמה שבועות, והיא התקשתה להודות בטעות שהיא עשתה. אתה יכול לעזור לה כמי שהיה כל כך מקורב אליה? תראה, כולם, כל אנשי התקשורת, ואתה בטח תהיה מבסוט, אומרים, היא לא הייתה מספיק טובה בתקשורת. זה יכול להיות שזאת טעות, ויכול להיות שלא, כי בשנה, שנתיים הראשונות, אין לך כל כך מה להראות עשייה, אתה יכול לספר, להמשיך להיות מועמד ולספר. אחר כך הגענו, בוא לא נשכח שעינת עברה שנתיים של קורונה, שבכלל אי אפשר לדבר ואי אפשר לעשות, זאת אומרת, רק עשייה בתוך העירייה. וחמש ממשלות שונות, כשתשומת הלב הציבורית, כמו כרגע, היא בכלל לא על חסן שוקרי, על חורב. כשאתה תסתכל היום איפה הציבור לא מעניין אותו. עכשיו, שאלת למה אני אופטימי? כי הציבור לא מעניין אותו. הציבור לא מסתכל בכלל על מה שקורה בחסן שוקרי. אותם, כשאתה רואה, אם אתה נכנס לרשת, אתה חושב שזה וואי, וואי, מי יודע מה, אבל זה אותם 500 עד 1,000 שמות שאנחנו מכירים אותם היטב. זאת אומרת, רוב תושבי חיפה תומכים בעינת קליש. לא אמרתי זה בכלל. לא, אני מנסה להבין. לא אמרתי. רוב תושבי חיפה, ובזה אני כן אגיד.
מסתכלים היום על ירושלים, מה שקורה מבחינת הלאומית, חלקם הלא מבוטל, חיפה עם מספר 2 בקטע שלה. בסדר, אבל בסוף הלכו לקלפי להצביע על ראש העיר. או שלא. היה הבדל מאוד גדול בין 2013 ל-2018 בכמות המצביעים, אני לא יודע אם אתה יודע את זה. טוב, אז אם הם לא הלכו, גם אתה בבעיה, כי אנחנו הזמנו אותך היום, כי אתה בעצם החלטת על... או שאני לא בבעיה, או שאני כן אכנס. אוקיי, אתה הקמת רשימה משלך, טק וחיפה. טק והעיר. טק והעיר, סליחה. מה זה טק והעיר? טק והעיר יש לה 3 רגליים. א', זה רשימה ש... רשימה למועצת העיר, נגיד. למועצת העיר לא מתמודד לרשות, יש לי ראש עיר שאני מאוד מבסוט ממנה, אבל אני תומך בה. לא. אני רץ למועצת העיר, כי אני חושב שהסקטור הזה, שנקרא הייטק, לא מצביע מספיק, בערכה שלי בקדנציות הקודמות, וקולות צריך להישמע, וקולות משתי סיבות. א', כי הוא מנוע כלכלי מרכזי לעיר, והוא צריך לדאוג שמה שאנחנו עשינו בקדנציה הזאת יקרה גם בקדנציה הבאה ובזו שאחריה. מה לך ולהייטק? אתה איש שייט. לא, אני בא מ-20 שנה הייטק. אוקיי. אני בא מ-20 שנה מחשוב. 10 שנים באוניברסיטת חיפה, 10 שנים בסטארט-אפ, כולל סטארט-אפ שלי. כן, אני בא מהעסק הזה. זה שאחר כך מיציתי אחרי 20 שנה וחזרתי לים והיה לי בית ספר לשייט, זה נורא נחמד, אבל 20 שנה מחיי הבוגרים ביליתי מקלדת ועכבר. אוקיי. ולמה צריך רשימה של אנשי הייטק למועצת העיר? אני רוצה להסביר את הבעיה המרכזית כמו שאני רואה אותה, ומכאן אנחנו מגיעים לקטע של הייטק. יש בריחה, מדברים על הבריחה של צעירים מחיפה, אז א', זה לא רק צעירים, זה כל הגילאים, כי מה שקורה בין הגילאים של עינת, שהיא עם ילדים עכשיו שגמרו עם טכניון ולומדים או גמרו טכניון, ואנשים... בוא נגיד ככה, בין 25 או 30 לגיל 55, בריחה מטורפת ב-30 שנה האחרונות. עכשיו, הבריחה היא של השכבות החזקות. הסכנה לעיר זה ירידה מסוציו-אקונומי 7 ל-6 ו-5, ובזה אנחנו גומרים, אחר כך נהיה ירושלים 2. אוקיי. אוקיי, אז אני לא רוצה חושב שאנחנו צריכים להיות שואם סוציו-אקונומי 9, אנחנו צריכים להישאר על ה-7, עם הפסיפס המדהים שיש פה. ברגע שהשכבה הזאת נעלמת בעיר, ב-30 שנה, 25 שנה, מתוכם רק 5 שנים אנחנו נשים, 25 שנה, מהמחזור של עינת אף אחד לא נמצא בעיר. Okay. כל החברות, כל החברים של המחזור של הילדים שלי לא נמצאים, שהם עכשיו אמצע שנות ה-30. אוקיי. אוקיי, עכשיו, ברגע שהמנוע הכלכלי, ואז אתה שואל את עצמך מי בורח, ובורחות השכבות החזקות. הצורה להחזיר אותם, זה על ידי המנוע הכלכלי של השכבות החזקות, שהוא הייטק, במיוחד בחיפה. למה? כי יש לנו פה 4 שנים בוגרי טכניון, חלק באים מחוץ לעיר וצריך לדאוג להשאיר אותם, וחלק בוג. תושבי העיר שגמרו את הטכניון ונעלמים, קנה לו לאוניברסיטה, כל המדעים, כל הנושאים שקשורים להייטק. ולכן אמרתי בו, כבר בקדנציות, פעלתי רבות בנושא של לתפוס את ההייטק ולהרים אותו חזרה. חיפה הייתה לפני 30-40 שנה הלב של כל ההייטק במדינת ישראל. נכון, מתם. נכון. וזה נעלם. ומה עשיתם 5 שנים? וזה נעלם לחלוטין. אוקיי. אז זה המטרה שלה, אבל זה לא הרגל היחידה. רגע, בוא נמצא את הרגל. לא, אני רוצה לדבר כאן על שלושת הרגליים של... בבקשה. שאלת מה זה טק והעיר. בבקשה, בבקשה. אז דיברנו על רגל הטק. מה זה רגל העיר? בשביל שאנשי הייטק יישארו פה בעיר, או אוכלוסיות חזקות בכלל, אתה צריך בכלל את כל האנשים שהם יצירתיים. אתה צריך חינוך, בעיקר חינוך ליזמות, אבל גם חינוך טכנולוגי וחינוך מדעי וחינוך אנגלית. זאת אומרת, אנשים צריכים לדעת אם בזמנו פעם כל אמא רצתה רופא ועורך דין, היום כל אמא רוצה... הייטקיסט. הייטקיסט ב-8200, אוקיי? אז זה הדרישה של השוק. זאת אומרת, זו דרישה של ההורים בכל המדינה. וזה גם מנוע כלכלי של כל המדינה, ש-50% מהייצוא זה הייטק. אוקיי. אז אתה צריך לדאוג שזה יישאר בעיר ולא יברח מפה. אז איך לדאוג את זה? דבר אחד זה לאותם אנשים, 35-40 ילדים במערכת החינוך, אתה רוצה מערכת חינוך טובה שעונה לצרכים שלהם, אבל כמובן שהלימוד של אנגלית או זה יהיה לכלל, אני לא לקחת לקחת תיק החינוך, אבל הקטע זה להשפיע על תיק החינוך בסקציות האלה, להגביר את זה. והדבר השני, שאנשים שיש להם כסף, זמן פנוי ויכולת כלכלית, שהם המנוע הכלכלי, זה לספק להם מה שאני קורא העיר השווה. שיהיה מעניין פה, שיהיה אקשן, שיהיה תרבות, שיהיה פנאי, שיהיה כל הדברים שמשאירים אנשים בעיר. ותיקח את הדוגמה של... קריית גת, כשאינטל הקימו שם את המפעל, אז אחרי כמה שנים, ראש העיר שואל את המנכ״ל של המפעל הזה, למה המנדסים שלך לא נשארים לגור פה? עבודה נתנו לו, והתשובה היא כי אין להם חינוך טוב, ואין להם עיר שווה. אוקיי, ולכן זה שלושת הרגליים של המיזם הזה שנקרא טק והעיר, שיש בו אנשים משלושת הסקציות. כן, ואז זה רשימה למועצת העיר, זה אומר שיש לך אכזבה מעינת והרשימה שלה, לא, במועצה.
ממש למה, לא. א', למה אתה לא חובר לרשימה של עינת? אני הייתי ברשימה של עינת. נכון, בתור ספורט 2. נכון. א', אני רוצה לרוץ על הטיקט של עצמי. אוקיי. אתה רוצה להיות גדול? אני לא רוצה להיות גדול, אני רוצה להיות קטן. אני לא רוצה להיות ראשי, ראשי אוקיי. גדול. אני רוצה להיות קטן, אני רוצה להיות חבר מועצה. אוקיי. בסדר, לא רוצה להיות חבר מועצה. אוקיי. אבל כמו שאני מכיר אותך, עומד מאחורי זה גם שיקול פוליטי. מעבר לשיקול הפוליטי, יש שיקול, כמו שאמרתי, שמישהו צריך לטפל בזה. בתור מספר 2 של ראש העיר, אני יכול לטפל בזה פחות מאשר בתור סיעה, שיש לי גם אנשים שרגע נכנסים לדירקטוריונים ונכנסים לוועדות עירוניות ונכנסים okay. לעבודה התנדבותית, וזה צבא שלם שאתה מקים ושהוא יעבוד יחד איתך 5 שנים. אוקיי? Okay. Okay? אז זה לא, זה לא פוליטי. Okay. זה קטע של להכניס לא, אנשים. אבל אולי זה גם לחזק את עינת במועצת העיר. ודאי שאני רוצה לחזק את עינת במועצת העיר, אבל זה סיפור אחר. אני רוצה להכניס פה קבוצה שלמה. זה דבר אחד. דבר שני, כדאי שלמועצת העיר יכנסו אנשים ברמה קצת יותר טובה, שעובדים רציונלית, באים מההייטק, יודעים איך לעשות מה שנקרא KPI, Key Performance Indicator, איך אתה מגיע לא רק לתת נאומים פוליטיים במועצה, אלא איך אתה משפר את המערכת הניהולית של העירייה בתור הדרג הפוליטי. אוקיי? זה נקודה שחסרה לנו ברמות מטורפות. מי עוד ברשימה? אני עוד לא יכול לחשוף את השמות של האנשים, אבל יש רשימות. הם יודעים? יש רשימה? ודאי. דרך אגב, מחר הייתי צריך להגיש את הרשימה, את ה-11 יש לי. אז למה אי אפשר? 11? כמה אתה חושב שיכנסו? צריך, זה לא חשוב. בשביל להגיש רשימה, אתה חייב להגיש 11. וכמה אתה חושב שיכנסו? כמה? תלוי. זה תלוי באחוז ההצבעה בלבד. אוקיי? מה הערכה שלך? מה תהיה מרוצה? אם אחוז ההצבעה נמוך, אני מכניסים הרבה. אם אחוז ההצבעה גבוה, מכניסים מעט. ככה זה תמיד. מה? אתה מכיר את הנוסחה? כן, כן, כן. אבל למה אתה מצפה? מה יהיה בעיניך הישג? תראה, הרשימות הכי גדולות בחיפה זה 4. ב-20 שנה האחרונה. אז 4 זה הישג. 4 זה unheard of. אוקיי, 3. ואתה משוכנע שאתה... 3 זה הישג יפה מאוד. 2 זה בסדר. 1. אכזבה. אכזבה. 0 כישלון. אוקיי, אז זה הריינג', כי הריינג' הוא מ-0 עד 4. אין משהו אחר. אוקיי, ומה אתה מניח? מתוך 0 עד 4? אני עונה עוד פעם. זה תלוי ברמת ההקשבה של החיפאים, שהיא קשורה רק ללוח השנה... הפוליטי שקורה במחאה. אז החיפאים יכולים להצביע בכל אחד, בפתק אחד לראש העיר, בפתק אחד למועצה. בוא תשכנע אותם למה לבחור בך, מה המצע שלכם, מה אתם תעשו למען תושבי חיפה. מה שנעשה זה קודם כל באמת הנושא של התעסוקה. אני אתן טיפה דברים שעשינו בקדנציה הזאת. הבאנו סכום מסוים מהחברה הכלכלית לתאגיד שנקרא אי-סנטר, שהייתי יושב ראש לו במשך 3 שנים. במשך 2.5 האחרונות, זאת אומרת, מאוקטובר 2020 ועד יוני 2023, עד החודש שעבר, צמחו 70 חברות, נכנסו 400 עובדים, והחזר על ההשקעה, זאת אומרת, הגיוס ההון של החברות האלה היה בערך פי 20. שאלתי מה תעשו. נעשה, נכפיל את זה פי כמה, כי זה היה proof of concept, כמו שקוראים לזה בהייטק. אוקיי, זה היה נורא נורא נחמד, זה היה סייד-טרק לכל הדברים האחרים שעשיתי בתור סגן ממלא מקום ראש העיר, ויש לי... עכשיו פוקוס מרכזי, הנושא הזה. בוא תנסה להיות ממוקד כדי לא לבד את הסופים. תגיד, אם תבחרו בי, יקרה 1, 2, 3. יקרה שכל 4, אם עכשיו הכנסנו בסכום מסוים, ובתוך 2.5 הכנסנו 400 עובדים חדשים. דבר שני שראש העיר ואני עשינו, זה הקטע של מטעם. אתה עוד פעם מדבר על העבר, אני שואל, תגיד לתושבים, מה יקרה אם הם יצביעו. אני לא רוצה להכפיל. אז תפתח את המשפט, באם תבחרו בי, יוכפל, מה? יוכפל פי... 2 עד 4, מה שעשינו בקדנציה הזאת. אוקיי? שהייתה proof of concept עם סכומים קטנים, והדרישה הקואליציונית תהיה, אתה לא יכול לכתוב בהסכם קואליציוני כמה כסף אתה רוצה, אבל אתה יכול להגיד, אני רוצה שזה יהיה לפחות פי 2 או פי 3 מה שהיה בקדנציה הקודמת. אוקיי? זה רגל אחד. רגל שנייה זה להמשיך בכל מיני דברים קטנים שניסינו לעשות בקטע של העיר השווה, כמו פרויקט האומנים, לתת את החללים לאומנים. רוב המדרגות, הפיתוח שלו, שזה פרויקט שאני... עוד פעם אתה מדבר על העבר, מה תעשו? איך אתה כחבר מועצה תשנה את פניה של העיר? אני מסביר בדיוק. רוב המדרגות נגענו רק בחלק העליון שלו בתערוכה אחת. אני רוצה לראות כל רוב המדרגות כמו הפלקה של אתונה, שפורח מלמעלה עד למטה, מיפה נוף ועד כיכר פריז. עם מלא... זה להפריח את העיר. אחר כך יש דברים אחרים, סירקין, עשינו למשל דבר שנקרא בסטה ביטר. המטרה היא, זה לא שהעירייה תהיה בולשוויקית ותעשה צוב החוצי ותהיה גורם מבדר. לא, המטרה היא לתפוס נקודות, כמו שעשינו, עשינו דבר שנקרא בסטה ביטר, במסגרת היותי באפתח, במותל פיתוח תיירות, והייתי יושב ראש,
אז במשך הקיץ לפני הקורונה, עשינו כל שבוע בימי שלישי, במה קטנה. אבל סיכמנו שאתה מתחיל את המשפט אחרת. אני מסביר. אוקיי. ואני מסביר מה אני רוצה לעשות. אני רוצה שתבינו את האופן החשיבה שלי, ואיך אני חושב צריך להפך את העיר. העירייה לא צריכה להיכנס ולעשות את העיר, עיר שווה. העירייה צריכה לגעת בנקודות, כמו פרויקט האומנים. ויש לי רשימה גדולה של דברים שאני רוצה, איפה אני רוצה לגעת, בשביל להציט רובע ושהוא יתחיל לעבוד. אוקיי, זה לגבי העיר השווה. לגבי החינוך הטכנולוגי, זה להיכנס לתוך מערכת החינוך העירונית, ועדת החינוך, ולהתחיל להשפיע לכיוון של חינוך ליזמות וחינוך טכנולוגי, וזה תוכנית עבודה מסודרת. היא תצא גם כמצע כתוב, אנשים לא קוראים מצע. אתה שואל אותי בעל פה, זה לקחת את החינוך, למשל, לא נגעתי בכלל בקדנציה, וזה ברור לי שאנשים לא יישארו פה, השכבות החזקות האלה לא ישאירו את הילדים שלהם פה, אם החינוך בעיר אחרת יהיה יותר טוב. אוקיי, אז זה שלושת הרגליים. זה לקחת את הנושא של התעסוקה ולהכפיל אותו פי 2, 3, 4, אולי יותר. לקחת את הנושא של החינוך ולהתחיל אותו מאפס, להתחיל לדחוף אותו לכיוונים של שיפריחו את כל ההייטק בעיר. לא רק את האנשי ההייטק וילדיהם, אלא את כל הילדים של העיר. והרגל השלישית זה לתפוס את הנקודות האלה שאתה יכול לתת הצטה, סטארטר, ואזור מסוים בעיר מתחיל לפרוח. תגיד, לא יהיה לך קשה מנטלית לעבור מהדלפק שבו ישבת עד היום במועצה, לפעמים אפילו ניהלת את ישיבות המועצה, להיות חבר מועצה מן המניין? תראה, קודם כל, אם אנחנו נצליח כסיעה ונכניס מספיק חברים, אז אני יכול לחזור לאותו מושב. להיות שוב ממלא מקום וסגן ראש. למה לא? זאת אומרת, המפתח ידוע, כן? כמה חברי מועצה אתה צריך לשבת. אז אתה בונה על זה שלא תהיה חבר מועצה מן המניין. אני בונה על זה שאני אהיה חבר מועצה מן המניין, אם יסתייע ויהיה לנו מספיק אנשים ומספיק כוח פוליטי בשביל להיכנס לקואליציה, בוודאי. תגיד, בנושא כזה של פיתוח הייטק ותעסוקה ועיר שווה, לא צריך גם את הממשלה, זאת אומרת, זה משהו שעירייה יכולה לעשות אז לבד. אז בוא אני אתן לך דוגמה, אז התחלנו את זה בעצם, הייתה תחרות של מדען הראשי, מה שקראו פעם, מה שהם קוראים להם רשות החדשנות, על 25 מיליון שקל לתת לעיר. אוקיי? התמודדו שני גופים, גוף אחד מסחרי, וגוף אחד עיריית חיפה. דרך התאגיד הזה שנקרא אי-סנטר, שהוא תאגיד של חברת בת של החברה הכלכלית, די מהר הבנו שלא לא נקבל את הכסף. למה? כי הממשלה רצתה לתת את זה, ואמרו לנו, זה ממשרד הרשות החדשנות, שהם די רואים בעין יותר יפה גוף פרטי מאשר גוף עירוני. טוב, אז זה באותו הליך ספציפי, אבל בכלל צריך את הממשלה, לא? שנייה, עכשיו, מה צריך את הממשלה? למשל, ה-25 מיליון שקל לא היו נכנסים, אם אנחנו, כ-I-Center, לא היינו שמים נציג שלנו בתוך הוועדת היגוי של הגוף הזה. כמובן ששמנו. כאילו אנחנו לא נגיד, לא, שאנחנו נעשה פה אגו, לא תביאו 25 מיליון שקל. אבל מה שכן עשינו זה לקחת סכום דומה מהחברה הכלכלית ולהתחיל להשקיע אותו בתוך ה-I-Center, ואז כבר יש לך 50 מיליון. זאת אומרת, הכסף הממשלתי 25 מיליון, כסף העירוני 25 מיליון, ועוד נכנס הכסף פרטי עוד איזה 10-15 מיליון. אז אנחנו לפעמים מדברים פה על 65 מיליון שקל בשנתיים הראשונות. אוקיי. אתה לא צריך לקחת את הכסף של הממשלה. הממשלה ברגע שהיא דוחפת, אוקיי, שהיא בוחרת חברה עירונית שנקראת Road 2, אז אתה יכול לעבוד איתם בריב, ואתה יכול לעבוד איתם בשותפות, ואני עבדתי עם המנכ״ל של החברה הזאת בשותפות מלאה, כי רצינו לראות יחד, הוא חיפאי גאה, איך אנחנו מגיעים למצב שיש לנו את ה-50, 60, 70 מיליון שקל, ממשלתי, פרטי, עירוני, ועובדים ביחד בסינרגיה, אוקיי? אוקיי. עכשיו, תגיד, זה לא אומר שאתה צריך ללכת ולהביא בעצמך את 25 מיליון שקל להיות איזה בולשיביק. לא, זה לא חובה. אתה 5 שנים במועצת העיר, ממלא מקום ראש העיר, אגב, בלי שכר בחודשים האחרונים. שנתיים, לא חודשים. כן, הזמן רץ מהר, כן. שנתיים ושמונה חודשים קיבלתי שכר. מה אתה צריך את זה? שאלה טובה. למה אנשים נכנסים, למה אנשים הולכים לחורב, למה אנשים נכנסים למעורבות פוליטית, הדבר המעניין. אתה גם הולך לחורב, אגב? הייתי פעם אחת, כן, ואולי אני אלך, זה לא הולך באופן מלא. זה לא בדמך. אני לא איש של התקלויות גדולות, אבל אתה שואל אותי אם אני תומך במחאת ההייטקיסטים, חד משמעית, איזו שאלה, זה המנוע הכלכלי של המדינה, אם אנחנו לא נתמוך בזה או בעבוד. אוקיי. חד משמעית תומך בזה, זה שאני לא הולך פיזי, זה לא אומר שאני לא מאחורי הקלעים ופועל בעניין הזה. טוב, אז בשביל מה אתה צריך את זה, שאלתי? בשביל מה אתה צריך את זה, בדיוק כמו כל, כמו שצריך ללכת עם דגל, אתה שואל אותי אם אני הולך עם דגל, אתה צריך את זה בשביל להשפיע על חייך, על החברה שלך, לעשות תאי חיפה שהילדים שלי והנכדים שלי יישארו פה, זה תמיד אגואיסטי. אתה רוצה שהילדים שלך יישארו פה, הבן שלי למשל, שהוא אחד מהם שהוא בהייטק, 8 שנים כבר עובד בתל אביב. נוסע פעמיים שבוע מאז הקורונה, אבל, אבל עובד בתל אביב. לא, אני רוצה שהעבודה שלו תהיה פה. אני רוצה שהנכדים יישארו פה, שהם עוד קטנים, אבל יהיה להם מערכת חינוך טובה,
אוקיי, אז הם ייכנסו לתוך התחומים האלה, והם יהיו חלק מאלה שיוצרים את העסק בעיר. אתה כועס שלקחו לך את השכר עם כל העבודה הרבה שאתה משקיע? לא, אני חושב שזה קרה דבר, ואני אמרתי ברעיון הראשון לפני שנתיים, אלף זה פינה לי זמן לנהל לעינת הקמפיין ואת שלי, ברמת האסטרטגיה לעינת ושלי ברמה היומיומית, ודבר שני, ברגע שאתה לא מקבל שכר, אתה לא צריך לשבת שם 5 ימים בשבוע מבוקר דרך, ולראות כל אחד שצריך לראות לסגן ראש עיר, אלא אתה יכול להתמקד בדברים שאתה רוצה לעשות, ואז אתה מפוקס פי 10. אוקיי, כיוון שאני כבר פנסיונר, אני לא חייב לקבל את השכר, אני שנתיים עובד בהתנדבות, דרך אגב, לקחו את השכר 5 שבועות לפני גיל הפנסיה. אוקיי? אז יוציא אותי לפנסיה מוקדמת 5 שבועות, קודם לא קרה שום דבר. אני עובד בהתנדבות, עבדתי ו... תראה, אני לא פוסל שאני אעבוד בתור סגן ראש עיר בשכר, אבל זה לא משהו, סגן ראש עיר בשכר, זה לא המטרה. העסק הוא להזיז את הנושאים שלשמם באתי. אז כמי שהיה ממלא מקום ראש העירייה בחמש השנים, כן, כמי שממלא מקום ראש העירייה בחמש השנים האחרונות, ורוצה להיות חבר מועצה, ואולי גם ממלא מקום בקדנציה הבאה, במה שונה חיפה של היום מחיפה שלפני 5 שנים, מעבר לדברים שאמרת? א', דיברתי על הדמוקרטיזציה, בית, בנושא של... אני נכנסתי לפוליטיקה מסיבה אחרת לגמרי, לא בגלל ההייטק, נכנסתי בגלל הסיבה שאני קורא לארבעת הגדולים. רכבת, נמל, שדה תעופה ופטרוכימיה. ומה יש מכל אלה? אוקיי, פטרוכימיה, עצרנו את בניית תחנת כוח לבזן, זה הישג שאני ישבתי בה, יש ועדה מיוחדת שאני חבר בה. רכבת? רגע, זה לגבי הפטרוכימיה, עצרנו וזה הכי חשוב. במשך 5 שנים הצלחנו למנוע בנייה של רציף דלקים שגודלו פי 6 מהקיים. אני בא מספנות. מתוך 10 שנים שהפלגתי כקצין בצי הסוחר, 5 שנים הפלגתי בטנקרים. אני יודע בדיוק איך נראה טנקר, איך נראה הרציף, ומה המשמעות שבמקום ברז רגיל במצבח, שם לך צינור כיבוי אש. Okay. אוקיי, לא שם לך ברז פי 6 אם לא הולכים להשתמש בו. אתה לא תשים צינור כיבוי אש במצבח, נכון? נכון. אלא אם כן אתה הולך חבות שריפות. כנל, ברגע שאתה בונה נמל גדול פי 6, בונים אותו בשביל להשתמש בו, לא בונים אותו לקישוט, זה מיליארדים. אוקיי. אוקיי, עצרנו את זה. כרגע תאריך היעד הוא 2024, כי מחכים שראש העיר הנוכחית תלך, אולי יבוא איזה מישהו ש... כן, היא אמרה את זה, כן. אוקיי, זה דבר אחד. רכבת, קיבלו את המסלול שענת ואני הגדרנו במאבק, אני פגשתי את ענת במאבק נגד החשמול העילי של הרכבת ב-2012 בפורים, וקיבלו את מה שאנחנו ציירנו אז. זה מדהים, זה נקרא תת"ל 65ב, זה התוכנית, בדיוק את התוואי שאנחנו התווינו אז, זה התוואי שבו הרכבת רוצה, והוועדה התשתיות לאומיות רוצה, מנהל התכנון. מדהים. אוקיי. ויש לו 2 שלבים, שלב הראשון זה התחנה התת-קרקעית קיבלו. לגבי שדה התעופה, מלחמה מטורפת, היינו בטיסה אחת האחרונות לפני, כשהיו צריכות להיות 200 בשנה ורבע הראשונות, הגענו למצב ש... ישראל בזמנו, כשזה היה מטוסים שיכלו להמריא מפה, תכננו לעשות בקיץ 120-130 טיסות לחול. לפני זה לא היה כלום. והדבר האחרון? רגע, באה הקורונה, חנקה את זה. וזה חזר, כן, וענת ואני היינו בטיסה הראשונה 40 דקות, נשארנו במטוס, רק בשביל החוויה של לראות שזה חוזר. זה מאבק מטורף, כי אין הייטק בעיר, ואין אקדמיה בעיר שאין לה שדה תעופה. אוקיי, והדבר הרביעי? זה הנמל. הנמל, אנחנו היינו מאוד משפיעים בנושא של ההודים שהולכים לנות 136 אלף מטר מרובע בנמל, שזה פריחה כלכלית, זה ישנה את כל המודל הכלכלי של העיר. זה לא חיפה ברצלונה עם 3 בתי קפה עם לשלשת של יונים מדגון. לדוגמה, אתה רוצה את הנושא של דגון? הלכנו, אני יושב ראש הוועדה המקומית תכנות בנייה, מליאת הוועדה, לא ועדת המשנה, מיכי אלפר הוא ועדת המשנה, אני יושב ראש מליאת הוועדה. הבאתי לדיון את הנושא של הקמת טרמינל גרעינים במספנות ישראל, רחוק מזרחה, בשביל שאפשר לפנות את דגון. ברגע שמדגון מתפנה, הוא יהיה איזה טייט מודרן, או בית מלון, או אני לא יודע מה, אבל כבר לא יושב לך את כל היונים, ואז כשחזית היה מפתחת, אין לך לשלשת של יונים בתוך האספרסו. טוב, תגיד, שאלתי אותך גם ברעיון הקודם שהיית פה על זה שבעצם אומרים שאתה מנהל את העיר ולא עינת, אז אם אתה לא תהיה לצידה בקדנציה הבאה ותהיה רק חבר מועצה, מי ינהל את העיר? אני לא מנהל את העיר גם היום, אני חושב ש-80-90% מהדברים שהיא עושה אני לא יודע.
מעולם לא ישבתי בשום פגישת עבודה עם אחד משלושת המנכ"לים שהיו לו, ואתה מוזמן לשלול את שלושתם, באף ישיבת עבודה של פי עין. למה היו שלושה מנכ"לים זה סיפור אחר, אבל... אני יכול לענות, אבל בפגישות עבודה של מנכ"ל ראש העיר, מעולם לא ישבתי באף ישיבה, וזה בדוק, גם היומן שלי חשוף. אתה יכול לראות את היומנים של ראש העיר ושלי, ולבדוק האם ישבתי שם בישיבות. ברור שכשיש ישיבות מרובות משתתפים, אני יושב עם המנכ"ל בזה, ממלא מקום ראש העיר. אוקיי, אז לא ניהלת את העיר. לא ניהלתי את העיר, לא מעניין אותי לנהל את העיר, ואני חושב שיש מישהי טובה שמנהל את העיר, אז למה אני צריך לנהל את העיר? אני צריך להתעסק עם הדברים שבאתי לעשות, שזה ארבעת הגדולים, ואז נכנסו נושאים מסוימים כמו הכלכלה כחולה. יצרתי תיק קיים, לא היה בעירייה הזאת 140, במדינת ישראל אין שר הימייה, זה דבר מטורף, האוכל שלנו מהים, ההתפלה היא מהים, הגז עם כל הסטילים שמורים עליו זה מהים, כל הסחורות והזה נכנסות ויוצאות מהים, אנחנו טסים לחול מהאוויר. ולא מתייחסים לים. אין שר הימייה למדינה. לא היה בחיפה שעיר עם השלושה נמלים מסחריים, הנמל הכי גדול של חיל הים. רשות ספנות נמלים יושבים פה, אגף ים וחופים של משרד הגנת הסביבה יושב פה. לא היה מי שהחזיק את תיק הים. היה שר המים. יצרתי את תיק הים. אני מניח שבגלל ההיסטוריה הימית שלי, שהייתי קצין בצי הסוחר 10 שנים, ו10 שנים בספר שייט, ו3 שנים חיל הים, אני יודע איך זה נראה מסירה, אני יודע איך זה נראה מגשר של סטיל, ואני יודע איך זה נראה מגשר של אונייה, וצריך לטפל בזה. אני מניח שמישהו מהניסיון הימי, כיוון שהצי הישראלי כבר לא קיים, אז זה כבר ייכחד ולא יהיה מי שיחליף. תגיד, מה זה השם של הרשימה? טק והעיר, שם יוצא דופן קצת. טק זה המנוע הכלכלי, והעיר זה שני הדברים הנוספים של זה, שהעיר תהיה מדליקה, שווה, עם חינוך טוב לילדים. נחשון צוק, רשימת טק והעיר, המתמודדת בבחירות הקרובות למועצת העיר. תודה רבה לך. תודה רבה לך.